עכשיו כל ההגה הפוך וסע טיפה אחורה. יש את המצלעות יותר גרוע. לא, אבל הוא יותר גרוע. איזה? גם כן, יש, כן. איפה האיסוזו? איפה? פה שיחקתי עם האיסוזו כמו חמאה. סע, חיים. הסופות עשיתי, כולם עצרו פה, אני המשכתי. כולם נתקעו בזה. לא יודע למה, אבל הגיט לו כאילו עומד להתחבות. כי לא נותן גז. שייתן קצת. שקט, אל תגיד לו לא. רק אחד. עזוב, הוא יגיד לו. אתה תראה איך הוא יורד יפה. היי, בוא. סוכריה שלי, סוכריה. היי, לא לעשות כלום. כלום. איזה סוכריה, סוכריה. רגע. סמי, אני יכול לעזור לכם? לא. רגע, סמי, נשים לו גם את זה. זה. רגע, סמי, זה, עזוב. זה. תסתכל. רגע. עלה! מי היה מאמין? טיפה, נגיעה. סע לאט. חתיך! סע. טיפה שמאלה. בסדר. אתה בסדר, רגע. אתה פיקס, אתה בסדר. זהו, סע. בון. אין עליו, אין. סע. לא לאחורה, קדימה. זה, עצור, תצלם אותו משם, תראה את המהלך מקלי. בצד השני. אני רוצה לצלם את האפאצ'י, שנייה. עצור. אני רוצה לצלם את האפאצ'י. תקשיב. לאט. יש לך לאט. לאט, חיים, לאט. שנייה, עצור, נצלם אותך ככה. וואי, חיים. מה? בוא'נה, בני, האוטו שלך חוזר אחורה. טוב מאוד. נכון, עם האיסוס ולא היה רוצה.
סובב עוד, סובב עוד, זה עד הסוף. לא, מה פתאום? זה נפלא. ישר איתי? יורדים את רמון, חיים התותח. פיצה. כל הכבוד, חיים.